חזר על סוף הגמרא של אמש. דבר אחר באבן, אמר רב חיסדא ואמר למדין לתנא, מלמד שבנה הקדוש ברוך הוא לחבא כבניין הוצר. מה הוצר זה? רחב מלמטה וקצר מלמעלה כדי לקבל את הפירות. למה? שבתוך שיש לו בסיס רחב מלמטה, אז הוא לא מתהפך בתוך כובד הפירות. זה יכול להחזיק את עצמו. גם הקטלים לא נפרצים מהעומס. אף אישה רחבה מלמטה וקצרה מלמעלה כדי לקבל את הבלה. לכן כתוב ואיבן. לשון בניין גם לשון בן. על לרמז על בנייתה באופן מיוחד כמו בניין של אוצר. שתוכל להכיל את הבנים. תנסה להחזיק פעם רבה שקית של תפוח אדמה, קילו אחד, שעה אחת רצוף. שעה. קצת התעונן על זה יומיים. אתה יודע מה זה להחזיק ולד? 9 חודשים. לאכול איתו ולישון איתו ולקום איתו ולחיות איתו. עם כל זה גם, זה לא רק זה, היא גם תפקדת בבית בלי הנערה, וגם כביסות, גם תפה בילדים, גם בעגלה, גם זמן קריב. הרבה הרבה עניינים. עם כל זה, מה זה? זה לא דברים פשוטים. לכן אשר אדם שאף פעם לא פוגע בהם, תמיד מכבד אותם מעל הראש. כל הקושי, לא משנה, תמיד רק לכבד. וזה עושה הרבה ברכה. והביאה אל האדם קשה, למה צריך להביא על האדם? אני נמצאת לצידו. מה אני מביא לאדם? מה שלא כאן, אני אומר, תודה רבה. מה שלא כאן, אני יכול להגיד, אני אביא לו את זה. שמה, אין את זה, שמה, פלוני, אין לי את זה כאן, אבל איך נמצא שם באור? טוב, בסדר. אבל זה כאן, אני נמצאת לידו. מדובר שהיו לו אחד ליד השני, לא? אז הוא הביא על האדם. אמר בירמיה בן אלעזר, מלמד שעשה הקדוש בכל אדם הראשון שושבינות. כוונה, מה זה שושבין? זה ידידים, חברים של החתן, שמקיפים אותו כל היום, שמחים אותו, משמשים אותו. אחד מסכסך לו נעליים, אחד מוליך אותו לפה, רוקדים איתו, שמחים אותו, משמשים אותו. וככה כביכול הקדוש ברוך הוא שושבין, בעזר בנישואים של אדם וחווה. תראו, השתבח שמו זה ענווה. ואם ככה עשה השם יתברך. אז אנחנו צריכים לדמי למידותיו, מהו רחום ופתח לנו, רחום. מהו הוא חנון ופתח לנו, מהו רחפיים ופתח רחפיים. הקדוש ברוך הוא משמח אדם וכלה, כמו שימח את אדם וחווה, הפתיים משמח אדם וכלה. אז עכשיו אדם הולך לשמח אדם וכלה, הוא נהיה דומה בזה לשכינה הקדושה. שמעתם? דבר עצום. אדם שמשמח אדם וכלה, דומה לשכינה. הקדוש ברוך הוא מנחם אבלים, הפתיים מנחם אבלים. איפה ראינו? ושקדוש ברוך הוא ניחם אבלים, זה יצחק אבינו, ניחם אותו, חרמות אברהם. אז מה? אם באר לך חי רואי, גם אתה, למדומה השכינה. קדוש ברוך הוא מבקר חולים, אף אתה מבקר חולים. איפה ראינו שקדוש ברוך הוא מבקר חולים? תזכירו לי. אולי פרשת בעירה, אולי ולא נערב הוא, נכון? יפה, אחרי המילה, קדוש ברוך הוא ביקר אותו, אז גם אתה יהיה מבקר חולים. כלומר, בפעולות הפשוטות האלו, אדם לא רק עושה פעולה של ביקור חולים, הוא גם נהיה דומה לשכינה. זה כבר מדרגה גבוהה. אתה יודע מה זה להיות דומה לשכינה? זה דבר גדול מאוד, דבר עצום מאוד, וזה שליחות גדולה. מכאן לימדה תורה דרך ארץ, שיחזור גדול עם קטן ושושבינו, תגיד, שמע, זה לא מכבודי, זה לא מכבוד התירי, כבוד התירי, כל הכבוד הזה סתם שטות אחת גדולה. אני יודע, אני ראיתי קצת בשתי טיפות שלמדתי בשולחן ערוך, המושג כבוד פגשתי רק בסימן ג' של אור החיים. ויש לי סוגיה של שירותים, שם נקרא בית הכבוד. התכבדו מכובדים וכו', לא פגשתי ביתר הסימנים את המושג כבוד. באור החיים בוודאי, אולי בקצת יורדה טיפה בעוד איזה עניין. אבל בפשוט, הכבוד הראשון של שולחן ערוך, והנצחי זה בית הכבוד, לא צריך כזה לחזר אחריו. מה שמגיע יגיע עד אליו, מה שלא מגיע למה לרוץ אחריו, זה לא שלנו בכלל. ככה אנחנו למדנו, וזה דבר נפלא מי שלומד את זה, כי זה נותן כלים אחרים להבין בחיים הרבה דברים אחרת. לפעמים אפשר לשמח חתן כמה דקות ולמלא את הלב שלו ולתת לו עושר. היום יש איזה נגע מסריח בהרבה מקומות. בחור שהתחתן לפני גיל 23, 24, 27, עד שזקן, אשמאי, עד שנשאר לו שיער, אז אם לא, מסקים אותו מהישיבה.
הראשי ישיבות האלה יחזרו בגיגות, תדעו לכם. יתבעו אותם בדין, דברים קשים מאוד בשמיים על זה. כי כל טעות שפעם יצר לטעות בתקלה ואיזה משהו, זה... הוא יהיה שותף גדול ראשי ולזה. השיקולים שלנו זה שיקולים של שטות גמורה. בחור שלא בנוי זה משהו אחר, אבל אם בחור בא לך בגיל 16 או 17 לישיבה, למה אתה לא בנית אותו? זה הטענה לכשל עצמה. מלבד הסוגיות של שסופוסקי, שוודאי זה הכי חשוב בעולם, אבל בעניין הנפש, מה? יש שיעורים וועדים ושיחות שבונים את הנפש, משנים תפיסה בחיים. ואם לא עכשיו ומתי, ואם לא בגילאים האלה, גילי העשרה, גילאים קשים, אם אז לא הכינו את הבחורים, אז מתי כן הכינו אותם? אחר אחת מה שמתמודדים כל מיני קשיים. זה דבר חמור מאוד. אני הייתי בשני כמה ימים, הגעתי לאיזה... יותר, מה זה ימים? כמה חודשים. קצת לפני הקורונה. לא הרבה. הגעתי להגיד מזל טוב, באיזה אולם בירושלים. ירושלים יפה. אולם שהייתי קרוב אליי מאוד. צד אחד בכלל מאוד קשורים בי. וגם נמצאים בשיעורים אצלי, וגם אני מלווה את הבית. אז יש מחיתנו את הבת שלהם. וכשהוא טוב, הסתדר לי גם, התאים לי גם עם שיעור שם באותו זמן, אז אני הגעתי. הגעתי בשמחה, ואני רואה את החתן בחוץ. אני רואה מישהו בחוץ, איך שבאתי הגשתי, אני רואה את החתן. כן, התחיל לבכות. בלי רושיבה לא באה. חברים לא באו, הם לא רוצים. אמרתי לה, אבל למה? בגלל שאני התחתנתי מוקדם. אמרתי, כמה אתה? 20.5. אמרו לי, רב, רב יודע, אני למדתי ישיבה קטנה. למדתי ישיבה גבוהה. עכשיו אני מ-20.5. אני מגיע 13.5 אצלו, 7 שנים. אבא שלו נפטר. הוא אומר, אין לו. למה, למה? למה יעשו לו צער הזה? חיבקת אותו, אמרתי, אני אבא שלך. אני ביטלתי את השיעור שהיה לי, שלחתי מה, למה שהוא, אני לא עושה את זה אף פעם. שבתי טוב, רקעתי טוב, עשיתי לו חופה יפה, והוא היה מבסוט. ומאיפה למדתי את זה? אני הייתי עם אבא שלי, פעם, אבא סיפר לי גם, היה לו כמה קטעים כאלו. זה צער גדול. פעם אחת אל אבא שלי דבר כזה, הוא בא להגיד, מזל טוב, אחד המתפללים שלנו, שהתפלל אצל אבא איזה 20 שנה בבית כנסת, והוא חיתן את הבן שלו. אז זה משורה דרך ארץ, שראש איבה יחתן. אז היה אולם אלוגסי, מנתיבות שחממו. ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה דבר. אז יש פה אנשים ספרדים טובים. אז הלך שמה. מזל טוב. הוא רואה את החתן בוכה. עכשיו, החתן הזה נולד על ברכיים של אבא שלי, הרבי הסנדק שלו. לך התחילה רבי צריך לתן, הוא מצד שהוא לומד ראש ישיבה פלונית, וזה. הבן 23, גם 7 שנים עד בישיבה. הגיע ראש ישיבה, שאלה ראשונה, הבשר של מי? נשאר, העוף של מי? מול האתרה. לצאת לצאת החוצה, זה לא מתאים לנו. הוא גם ראה וידאו, לא, לא, זה לא מתאים, לא מתאים. בחור בוכה, את חברים שלו 7 שנים, השמחה שלו. לא, זה לא מתאים, זה ככה, זה ככה, לאוטובוס חזר. קיצור מלחמת עולם. ניסו להרגיע שעה, לא הצליחו. בדיוק אבא שלי הגיע. הוא חיבק אותם, צריך קליפות. היה צער גדול. ביטל את כל התוכניות של אותו ערב, נשאר בחתן. אז זה אחרי שאבא שלי חיתן אותו, עשה לו חופה יפה, נעשה לו ניגון, נעשה לו... חצי מהחברים הלכו, חצי נשארו. אלו שנשארו הסתלקו מהישיבה. מה האבון הגדול שלהם? הם נשארו לסלח מהחתן. עשה מעשה אסור, עשה אתרה. אתה יכול, אתה לא רוצה לאכול אתרה, אל תאכל אתרה, תאכל מה שאתה רוצה. מה? תאכל גם השמדי, מה? מי אמר לך אתרה? אל תאכל אתרה, מי אמר לך לאכול אתרה? אתה לא יכול לאכול אתרה. אבל הם פה, אבל לקלקל אדם חופה? זה שחיתות גדולה מאוד. אז יש כאן כמה בעיות. קודם כל הבעיה שהם לא נותנים להתחתן מוקדם. וזה שבחור לא בנוי, אז אולי הישיבה לא השקיעה בו די הצורך. מה, בניין זה רק פלפול? אנחנו מלווים הרבה פעמים זוגות אחרי החתונה, ורואים מי נקרא בנוי, מי לא בנוי.
בניין אמיתי זה בא מהבית, ככה אני חושב. וישיבה יש לה הרבה הרבה חלק בתרומה בעיצוב האישיות של הנפש האדם. ולכן אסור לבזבז את השנים האלו. לכן צריך הרבה תפילה שמזכות המשלח את הבנים לישיבות שיגעו לנפש שלהם, לא רק לגוף. במקום שידע לעצב את הנפש שלהם ותת להם קניינים שילבו אותם כל החיים. וזה יותר חשוב בשלב הזה. וזה לא יודעים מהגמרא, שהקדש ברוך הוא השתבח שמו, כל התרדות שיש לו, להנהיג את העולם, כל העניינים של כל העולמות כולם, הוא עשה שושבינות לאדם הראשון. למה? להורות לנו הוראה לדורות, שגם אנחנו צריכים לשמח אתן, אז זה בכל לשמח אותו, הגיע יום השמחה שלו, שמח אותו, בפרט שהוא הולך בדרך השם, דבק בהשם, מוסר נפשו לקדושה, יראת שמיים. אם לא נשמח אותו, אז מי ישמח אותו? בפרט עכשיו בקורונה. לפני הקורונה, היה קצת חציית גבולות. כל מיני אירועים הפריזו על המידה ויותר מדי שיגעון. שמעשה את החזיר את העולם למצב מאוד אותנטי, מאוד טבעי, מאוד פשוט. עולם תמים, עולם טהור, עולם יפה. עולם מאוד ענייני, חופה עם 20 איש. עשיתי חופה השבוע, היה שם 20 אנשים, ממש יפה. אחת החופות היפות שהיה לי פעם. חופה יפה יפה, נפלא מאוד, השראת שכינה. איפה שמעתם חופה עם 20 איש? פעם זה נשמע כמו מחתרת, מציירת לציור שזה ימי קדם. ברית עם 12 אנשים, שמעתם על זה? הם זה חלק מהחיים. כמה בריתות ישבנו כיסא אליהו? 12, 13, 15, 10 אנשים. מעט, הכל מדוד, הכל מדויק. מניין קטן, מצומצם, הכל ב... שנחזיר את העולם למקום טבעי. זוגות מתחתנים היום, עדת עדה אחי, 40, 50 איש. ככה. נגמר כל הרבתנות, מבשלים בבית, מכינים מה שמכינים, כל טוב, חוזרים ימי קדם. קריב קטן כ-40 מנות, אבל זה לא אולם שעולה 100,000 שקל, ועוד כל מיני תרדות, וכל מיני הכנות, כל מיני הון עתק שמתבזבז בדרך. חזרו אנשים לחיים נורמליים. הנגיף הזה עשה הרבה טוב בעולם, הרבה סדר יפה עשה. מצד שני זה גם נותן לאנשים להתקרקע, הרבה בתים שלא הסתדרו ביחד, למדו להסתדר מצוין. פתאום נהיה שיחה מאוד יפה הורים וילדים, פתאום נהיה קשר מאוד עמוק, מאוד נפלא, מאוד טוב. וזה לומדים מהגמרא שלנו, ידמה למידותיו, אם הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. הוא בעצמו מרקד לפני האדם הראשון, תראו פרקי רבי אליעזר, איך הוא מתאר, איך הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. ומלכי השרת הם מרקדים לפני אדם וחווה. הקדוש ברוך הוא מלכי השרת הם מרקדים להם, עושים להם ניגונים, עושים להם ריקודים, עושים להם כפיים, עושים להם שמחה גדולה. זה דבר עצום. אז זה מלמד אותנו מה אנחנו צריכים לעשות, מה העבודה שלנו, מה העבודה שלנו. שמח את השם. כמה שאפשר להטיב עם העולם, עם האדם. בכלל כמה שאפשר להטיב עם בני אדם בכלל, ובני תורה בפרט זה מעל הכל, בפרט תורה בחור ישיבה. ששומר את עצמו בקדושה, ביראת שמיים, שמירת הפה והלשון, איזה כאן, ושמירת ברית קודש, וכולו יראת שמיים, והכנעה, ודרך השם, וכאן מושקים כמו לעבודת השם, לא כאן בתשע כמו בטטות, כאן בארבע, חמש בבוקר, שלוש בבוקר, וכולו על הצורה, יראת שמיים, שקידה. למה לא לכבד אותו? למה לא, הדור הבא הזה, אם לא הם, זה הדור הבא שלנו, מה, עליהם גאוותנו, עליהם כל בית ישראל לסמוך, זה מגידי השמועה של הדור הבא. פעם, לפני הרבה שנים, אמר לי תמיד החכם אחד, משפט שמאז התחברתי אליו מאוד. אמר לי, תראה, כשאני רואה ילד קטן, בן 4, בן 3, רץ לבית הכנסת. הוא רב קהילה, שרץ לבית הכנסת. אני יכול להגיד, ילד קטן רק מפריע. אני יכול להגיד, זה עוד משפחה בעוד 20 שנה בקהילה שלי. זה כבר קרוב בת אחר. מאז גם אני רואה את זה ככה, כמעט 20 שנה, זה מאוד יפה. נולד ילד, אתה אומר, בדרך כלל, יש לנו עוד משפחה בקהילה שלנו בעוד 20 שנה, זה נפלא. אתה מראש מסתכל עליו כמו על משפחה. תסתכל עליו בגדול, תשפיע עליו כמו גדול, תעניק לו כמו גדול. זה למדתי גם על אבא שלי, אבא שלי גם על אבא שלום ועל מנוח. תחת ראשי רבי יורם מיכאל גם ככה היה. היינו יושבים בשולחן שבת. היה לו איזו הנהגה מעניינת, שאם הייתה מביאה לו את המגשים שהייתה מבשלת של הדגים, ואם לא צלחת פה, הוא שם בכל אחד. לא יודע מה הוא שם ברכה לכל אחד, עניינים גדולים היה בזה.
בא מוזג לנכדים הקטנים, מנה כמו המבוגרים. ובכל זאת, זה דג גדול. אז הנה קטן, מה אוכל? שלוש, מה אוכל? שנתיים. אמרתי לו, בבל תשחית. אמרו לי, לא. טעות חמורה לבבל תשחית. הוא ילד צריך לדעת שמכבדים אותו, יש לו כבוד, ואני בכלל לא מזג לו בשביל שיוכל, אני מזג לו בשביל לכבד אותו. ושהוא יודע שיש לו מקום בשולחן, בדיוק כמו מבוגר, ומתייחסים אליו בדיוק כמו מבוגר. והוא ידע להחזיר בדיוק בהתאם לראייה הזאת. תראו איזו הסתכלות. מגיעים לארבעת המינים, אבא היה כונסת כמו שלו לכל הנכדים. יום אחד, אחד הנכדים, היה בן ארבע. היום כבר בישיבה גבוהה, אבל אז היה בן ארבע. פנה לאבא שלי. סבא, האתרוג שלי ושלך אותו דבר? אמר לו, כן. בוא נחליף. אמר, כן, בוא נחליף. מי שעשה רק בשביל חינוך, היה מרביץ לו גם איזה לימון, זה אתרוג של בית בוכריס של שלוש בצהריים. משהו של סלט ירקות. אמר, לא, הלך אותו דבר. משהו קנה לעצמו, קנה לאחדים. היה להם בסדר, אז עלה. אין אדם מעני מן המצוות. היה מאוד מאוד ברור. זה קו יפה, זה קו בריא. זה לנהל חיים בריאים, חיים שמחים. והביאה אל האדם, אז מה זה והביאה? נמצאים כאן. לא, מלמד, מרביר מהבן עזר, מלמד שעשה כזאת בכל אדם שושבינות. הוא שימח אותו, עשה לו ריקודים, עשה לו עזר, כל הנושאים של הניסויים שאדם וחווה. מכאן עם דעתו דרך ארץ, שיחזור גדול עם קטן בשושבינות. שהגדול יתעסק עם הקטן, יסייע לו בחתונה שלו. לא, עשה כל מיני קושיות לצמצומים. גמרא אומרת, רבנן אבו קטרין גיננה לרבי אלעזר. הם מחליטים מחופה הזה להם הנהגה, שכל בן שנולד, זורים בגינה, שותלים עץ ארז. כל בעתות איזה עץ אחרי שיטה או משהו, וכשהם מגיעים לחתונה, היה להם בן אורסין לנישואין, היה להם 12 חודש. בן קידושין לחופה. אז בתקופה הזאת, היו חותכים את העץ שלו ושלה, ומכינים איזה חופה. בגדול בגדול בונים איזה חדר, חדר גדול. קצת תוספת, קצת זה, זה הבית שלהם. כל בן אדם מקבל איזה חדר בחצר, פלוס מזה הבית שלו. ושם היו מחתנים אותו, עושים חופה בחצר, שם עושים סעודה, אחר כך הוא נכנס, זה הבית שלו עם אשתו. אז היו נוהגים לקשור את זה, גם לקרוא שם כל מיני הדסים ועלים ירוקים ועלים ירוקים שהדסים וכל מיני, סימן יפה. סימן התו הירוק, תמיד סימן חי וסימן טוב. מה זה, היו רבנן, מי עושה את זה? לא תגיד, זה עבדים. גדולי חשובי התנאים היו עושים את זה. קשור למה בחופה של רבי אלעזר, היה עוד צעיר, אם התחתנו מגיל 13, 14, תראו בן איש חי פסק, בן איש חי הלכות. מגיל י' ג' ויום אחד, כל שיקדים להינשא, אבל זה משובח. היום הולכת להתחתן ככה, אי אפשר, אבל מי יודע, אולי עוד שנתיים, שלוש אחרי הקורונה, העולם מחזור עם הקדם, מי יודע. רבי נחמן התחתן, בבר מצווה שלו. בבר מצווה הוא היה חתן כפול, גם חתן בר מצווה, גם חתן וכלה. התחתן משתו בבר מצווה, כן? נכון, אמנם זה לא מקובל בעולם, לא מצוי, גם אולי ילדותיים מדי, אבל התפיסה שלהם הייתה אחרת, היו נשמרים מן החטא. בפרט בדור כמו מסוכן כמו שלנו, ניסיונות כמו שיש בדור שלנו. שהולכים ללימודים, עד שנשרט הדיסק. איך תתקן את הסרטות האלו, צריך ללכת כמו מתושלך. אפשר לחסוך את כל זה. אפשר לחסוך את כל זה לפני הסמינר, גם הכיתה י"ב. קיץ י"ב עם הבגרויות, יאללה, הרי את מקודשת. אחרי החתונה תתאמץ עוד קצת, שלם עוד כמה שקלים בחודש, לא קרה כלום, היא תשלים לימודים, תשלים הכל. יש לה את הפינה שלה, יש לה... לפעמים עם הלימודים ועם התואר שמקבלות בסמינר, הג'וקים שמכניסים להם לראש, צריך 40 שנה לנקות אותם. מקבלים ראש עקשן כמו פרד. סתם, הן תופסות גובה ומפסידות גם. הן גם שקועות בלימודים, אין להם זמן, עד שמתפנות לזה בנפש, כבר, משיכו כבר 40 בחורים עברו הלאה. אחר כך הם נתקעות, מעוונות הרבים, אני לא יודע מה אנשים יודעים, אבל מי שקצת מקבל פניות של הקהל, יודע כמה מאות תקועות יש בעולם, אז הוא מבין את זה. מעוונות יש כמות עצומה של תקועות.
לפי שתיים יהיו בחורים. כמות של בנות טובות מאוד, מצוינות. ויכלו להרוויח את הכל עם קצת יותר חרוצות, זה 18-19. אין זמן יפה יותר מעד גיל 20, 19, 19.5, 20. לא צריך לעבור את זה בשעה אחת. וזה חלק מהתפקיד של ההורים, לבנות את הנפשות הפועלות בבית, לבנות את הילדים בהתאם לכך, להתאים את נפש הילדים לזה. אין סיבה שלא. בית שבני תורה, שנוהג כהלכה, מדקדק במצוות, חינוך ילדים נכון, וטהור וקדוש, למה שזה לא יהיה ככה? יש את כל הכלים שזה כן יהיה ככה, וזה לא קשה שזה יהיה ככה. גם כאן ככה אתה תומך בהם, מחבק אותם, נותן להם עזר וסיוע והכי שמח. יש להם את הפינה שלהם, מאפשר להם להתפתח, מאפשר להם להתקיים. זה נפלא מאוד. אי אפשר לנהל את החיים, לנהל לכולם את החיים. אתה צריך לנהל את החיים שלך, לעזור להם, לתת להם כלים, ולתת להם להתחיל לבנות את החיים שלהם. וככה אפשר לתת לאנשים להצליח, זה חשוב מאוד. מכאן לימדה התורה דרך ארץ, שיחזור גדול עם קטן בשושבינות. ואל יראה לו, להגיד, ביטול תורה, להגיד, זה לא כבוד התירה, לא זה, לא זה, אדם קל, שטויות אלו. הקדוש ברוך הוא בעצמו עושה ככה, אתה עכשיו דומה לשכינה, עכשיו אתה רוקד עם החתן, אתה דומה לשכינה. הקדוש ברוך הוא רקד עם אדם. השכינה רקדה עם חווה, מה? אתה יכול אתה לרקוד עם החתן לשמח אותו, זה חיטה, מה? אדם משמח אותו, שימחת את השכינה, מה? אז אמרת הגמרא, למה דמר פרצוף, היי מינה יושג יבר אישה. מה היה פרצוף של אדם? פרצוף של חווה, נכון? אז מי ראשון? מה רב נחמן אמר יצחק מסתבר דזכר שגי ברישא דתניא לא יעלה אחד המחווה אישה בדרך. למה שהם עבוד יראו חס ושלום. באחד מהגדרים, בלוטו טורו, טורו בחינוך, אנחנו כתבנו את זה בעניינות מחלב הארץ, מחלקים מתקדמים. בלוטו טורו, בגדרי מצוות לוטו טורו, יש ארבע ענפים. ענף ראשון, לא ללכת אחר דעות שמהפך דעת התורה. ענף שני, כל דיני ראייה, הסתכלות והבטה. ראייה, הבטה והסתכלות יש שם, בחוט השני, הרב קרלי זכר לטוב, הביא שם שבע גדרים, שבע מדרגות בראייה, הסתכלות והבטה והחילוקים, גם אנחנו מנינו אותם, זאת השם יתברך. ואחר כך ענף ג', כל דיני הרהור, שלא יהיה, משמרתם כל דבר רע, שלא יערער אדם ביום, ועבד משהו חצי שלום בלילה. אחר כך בענף ד', כל דיני ייחוד, מה שאמרו אבן עזר כף ב', שדוד המלך גזר איכות על פנויה, וכן על זה הדרך. אז כל דיני ייחוד, בכל מיני סיטואציות, מתי יש ייחוד, מתי אין ייחוד. יש ייחוד במעלית, אין ייחוד במעלית. במקום העבודה, במשרד, פתוח, ביום, בלילה, בערב, בתוך העיר, חוץ לנסיעה, במונית, באוטובוס. בסיטואציות, פתאום נשאר נוסעת ונשארה לבד באוטובוס, בערב צריכה לרדת, לא תרד. תעשה מונית, ככה או ככה, סיטואציות כאלה ואחרות. זה שאלות מעשיות מאוד, זה לא... כל דיני ייחוד זה הרבה, נושא מסף. כל מקום, ענף ג' של לא תטורו, בדאורייתא, זה כל דיני ערעור. וזו עוד נקודה של דאורייתא שחשוב לתת את הדגש עליה. אז אומרת הגמרא, לא ילך אדם אחרי שם בדרך, שם יבוא ידי רוחס שלום. אפילו אשתו, למה שגנאי, רש"י אומר שגנאי לו. למה גנאי ללכת אחריה? מסתבר שזה הלך ראשון. אז הזדמנה לו, יש את איש על הגשר, במקום צר. שאי אפשר לעבור שתי אנשים, סכן הצדדים. זה הסתובב לצד באיזו זווית שהוא לא יצטרך להיכנס למקום לא נעים ולעקוף. בכל העובר אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. כל העובר אפילו רק עובר, לא הולך אחריה. למה? שכן צריכה מעט לגבי את בגדיה, מסתכל בה. זמן נעשה מקומות לא צנועים, אדם נוסע במרכז. יכול לעשות עוקף, כביש עוקף במקום כל הזה. זה ודאי עדיף, פתאום עושה מקומות לא טהורים, לא. זה דברים עדינים מאוד, זה מאוד מסוכן, לרוחניות ודאי. אז מה נעשה? לא מקדש את עצמו, אבל הקדוש ברוך הוא יתקן אותנו שלא נבוא ידי תקלה. והוא לא נבוא ידי מכשול, לכן אחד השיקולים שצריכים להיות לנו, נוסעים מפה, לא בקילומטרים, אלא איפה יותר צנוע. גם אפשר לחשבן את הקילומטרים, אבל מפה יותר צנוע, יותר נקי. זו נקודה יותר מרכזית, יותר מהותית. ומי שעושה את זה מאריך ימים ושנים. הקדוש ברוך הוא גם מאריך ימיו וגם פותח לו שערי תורה. בזכות שאדם מקדש את העיניים שלו, הוא זוכה לזיכרון בתורה. וגם הוא נשמע מעין הרע. וגם הוא זוכה לעשירות. הוא לא יחסר לו ראש של כל ימיו. יש לו הרבה הרבה סגולות בזה.
אשרי אדם שמקדש את עיניו, יזכה תמיד להיות מקדשים את העיניים. רבי נחמן כותב, שמי שמקדש את עיניו, בניו יכתבו חיבורים על התורה. השכר של אבא שמקדש את העיניים שלו, שהבנים שלו יכתבו חיבורים על כל התורה. זה מאוד חשוב. השם יזכה אותם תמיד לקדש את העיניים, לא תותף פעם לנפש באמת להתגבר. רבי אבא שלו היה מאוד מאוד חזק בזה. רק היה לו טבע, לא מבליט כלום. יש כאלה מקדשים את העיניים, איך מורדים משקפיים, מתקעים עמודים בדרך, מקום שבא בדרך. והלך משקפיים וראש למעלה ולא מסתכל כלום. אמרתי לו פעם, שאלתי משהו, הוא אומר לי, אדם רואה מה שהוא רוצה לראות. לא. ונזהר מאוד בחילול השם, וזה דבר גדול. זכות זה מה שעושה ככה, מצליח בכל דרכיו. זה כן השם לאור באור חיים, לגאולה שלמה ברחמים. אמן, כן ירצו. Thank you.